אהלן, מועדים בשמחה. התרגיל הזה זה תרגיל, סתה אחת שבדף עבודה שנתתי לכם. הסתכלתי עליו, יש בו הרבה מקומות שאפשר ליפול בהם. נעשה אותו רגע באיזה שתי דרכים, אפשר לעשות אותו במלא דרכים. אבל נעשה איזה שתיים, לא יודע. אז אני מסתכל על התרגיל, ציירתי את זה ככה בשביל שזה קצת יותר ברור. יש לי לבנה עם חומר עם צפיפות של 3 גרם לסמ"ק. יש לי את המידות של הלבנה בסנטימטרים. וגובה הלבנה, מתארים לי פה את זה, שזה 14, בעצם מתוך הממדים, הם צריכים להגיד לי רגע מה זה הגובה, אז אם הגובה זה 14, והרוחב כאן, והאורך כאן. מעולה. ונתון שרו הוא 3 גרם לסמ"ק. ומבקשים מאיתנו את הלחץ. הלחץ שאותה מפעילה לבנה, למשטח שעליו היא מונחת. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על השאלה ככה, ובגדול זו שאלה בנושא של לחץ. ואני אוטומטית רושם לעצמי בעצם את הנוסחה של הלחץ. אני רואה שיש לי כאן את הממדים של V, אוקיי? יש לי את האורך, אני יודע את האורך, אני יודע את הרוחב, אני יודע את הגובה, בסדר. אבל אני מנסה לקשר רגע בין זה לבין P, אז אני ארשום רגע את הנוסחה של P. מה זה P? P זה בעצם המשקל על שטח מסוים. אוקיי? המשקל על שטח מסוים. עכשיו, מה אני יודע? אני יודע שהלבנה, בשביל למצוא את המשקל שלה, שוב היא במנוחה, אז לצורך העניין הייתי צריך עכשיו לעשות שקול כוחות, ולצייר כאן את FG ואת הנורמל, ולהסתכל רגע, אוקיי, מה מופעל על המשטח? מה שמופעל על המשטח זה ה-W. ה-W הוא בעצם הנורמל, והוא בעצם MG. אז אני מבין שאני צריך לעשות MG לחלק ל-A. אחלה, אחלה. קיצרתי כאן רגע את הדברים, בסוף אני צריך למצוא את MG. אבל אני לא יודע מהו MG. מה נתנו לי פה בשביל שאני אדע את MG? אני נזכר, כיתה ז', שלמדנו שרו שווה ל-M חלקי V. ולכן, M הוא בעצם רו כפול V. מעולה. אז בואו נעשה רגע בדרך מסוימת, לא יודע מי קלה יותר, דרך שלי נראית קלה, לכם נראית קשה, אז נעשה רגע שתי אופציות. אז אני מבין שזה רו כפול V. מה זה בעצם V? הרי אני יודע ש-V, רו נתון, ו-V זה בעצם האורך כפול הרוחב כפול הגובה. ולכן ה-V של התיבה הוא ה-36 סנטימטר כפול 14 סנטימטר כפול 18 סנטימטר, בסדר, לא משנה כרגע הסדר שכתבתי את זה, זה לא באמת הסיפור. בסוף כולה כופלים את כולם, ואני מקבל ש-V, זה מחשב ברשותכם, 14 כפול 18 כפול 36, הוא 9,072 סמ"ק. למה סמ"ק? כי יש לי פה סנטימטר כפול סנטימטר כפול סנטימטר, זה סנטימטר בשלישית. מעולה. אז כשמצאתי את V, אז אני יכול לחזור בעצם למעלה ולרשום, אוקיי, שרו, שאני יודע אותו, שהוא 3 גרם לסמ"ק, כפול 9,072 סמ"ק, וכבר אני רואה כאן את הצמצומיישן הנפלא שקורה כאן. אז אני לוקח את ה-9,072 שלפני רגע חשבתי, הוא עדיין נמצא במחשב, אבל לא מחקתי אותו, ואני כופל אותו פי 3. ואני מקבל שבעצם M של התיבה, זה בעצם 27,216. 216 מה? שימו לב, לא מפספס את זה. יחידות שקיבלתי של המסה, הם גרמים. ולכן זה שווה, אני מחלק את זה ב-1000 בעצם, אוקיי? כי זה גרמים, אני רוצה לראות כמה קילוגרמים נכנסים, 27.216 קילוגרם. מעולה. קילוגרם. למה היה חשוב לי להפוך את זה לקילוגרם? כי בסוף מבקשים ממני לחץ, ולחץ אני צריך לתת אותו, אם לא אמרו לי אחרת, בפסקל. בפסקל זה ניוטון סנטימטר רבוע. לכן אני עכשיו חוזר חזרה לנוסחה שמקודם כתבתי. עכשיו אני כבר יכול לרשום M זה 27.216 קילוגרם כפול G שהוא 10 ניוטון לקילוגרם, צמצומיישן, כל זה לחלק ל-A. עכשיו אני צריך את A. A, אני צריך אותו פה. את השטח עם המשטח. שטח שנוגע במשטח. נכון? מפעילה לבנה על המשטח. עליו היא מונחת. לכן לא מעניין אותי הגובה. אממה, מה אני רואה? שהוא נתון ביחידות של סנטימטר. ואני רוצה שזה יהיה לי ניוטון, כן? ניוטון, הנה אתם רואים שכאן נשארתי במונה בניוטון. ניוטון למטר רבוע. ולכן אני כותב את המכנה שלי, את יחידות האורך שלי, שהכפל שלהם ייתן לי שטח, במטרים. אז זה 0.36
מטר כפול 0.18 מטר. זה ייתן לי מטר רבוע. ואני מקבל שבמונה יש לי 272.16, כי כפלתי פי 10 ניוטון, לחלק, זה במחשבון 0.36 כפול 0.18, ואני מקבל 0.0648 מטר רבוע. מחלק 272.16 לחלק מה שקיבלתי מקודם, וקיבלתי 4,200 פסקל. בעצם אני רואה כאן, כל המטרה שלי הייתה זה להגיע לניוטון למטר רבוע, בשביל לקבל את התשובה שלי בפסקל. זאת התשובה. עכשיו, פה עשינו את זה בסדר מאוד ככה מתודולוגי, הבנו שאנחנו צריכים למצוא את M, מצאנו את M, מצאנו את V בשביל למצוא את M, אחרי שהיה לנו את M כפול G נתן לי W, ואת A מראש דאגתי להמיר ליחידות מטר בשביל שיהיה לי אותו במטר רבוע, כל זה בשביל שאני אוכל להגיע לניוטון למטר הרבוע שהוא פסקל. זה דרך אחת, נגיד. בואו ננסה, שוב, זה דרך, אני לא יודע, רובכם תעשו, לא יודע, לכם, לא משנה. בואו ננסה, רק בשביל הכיף, בכל זאת אנחנו בסוכה, יש לנו זמן עד יום ראשון. בואו ננסה דרך שנייה. אולי תהיה קצרה יותר, אולי תהיה ברורה יותר, לא יודע, כל אחד שיבחר לו איזה דרך הוא רוצה. אז אני יודע ש-P, כאמור, הוא W חלקי A, והוא גם mg חלקי A, אבל אני יודע ש-mg, אם אני משתמש בנוסחה שמקודם השתמשתי בה, זה rho כפול v כפול g. כל זה לחלק ל-a. משהו כאן מסתדר לי ככה, ה-v בעצם זה שלושה ממדים מתוך השניים שהם a בעצם. פה יש אורך רוחב וגובה, וכאן יש אורך ורוחב נגיד. אז בוא נכניס רגע את זה פנימה. אז מה אני בעצם רואה? אני רואה ש-rho כפול אורך כפול רוחב כפול גובה כפול g לחלק לאורך כפול רוחב, שזה בעצם השטח. צמצומיישן אחד, צמצומיישן שני, וקיבלתי בעצם איזושהי משוואה או ביטוי שהוא קצת יותר פשוט. rho כפול h כפול g. וזה נותן לי את הפתרון. כל הדרך שעשיתי מקודם, בעצם קיצרתי אותה בגלל שצמצמתי יחידות שחוזרות על עצמן, במונה ובמכנה. אבל פה צריך להיזהר. למה? כי rho נתון לנו, יצא לי חץ הכי מכוער בעולם, הוא נתון לנו 3 גרם לסמ"ק, ו-H הוא נתון לנו ב-14 סנטימטר, ו-G אנחנו זוכרים אותו בתור 10 ניוטון לקילוגרם. ואז אני מסתכל, אני אומר, רגע, יש לי פה איזושהי בעיה, כי היחידות לא מסתדרות. אני צריך לקבל בסוף ניוטון לחלק למטר רבוע. אז אם אני אמיר את ה-10 לניוטון לגרם, אני אחלק אותו ב-1000, אוקיי, אז הגרם והגרם מצטמצם, אני יכול לעבוד עם הגרמים, אני אקבל ניוטון לסנטימטר רבוע. ניוטון לסנטימטר רבוע, זה בדרך לפסקל, זה לא פסקל. אני יכול לעשות דבר אחר. אז או שאני ממיר את ה-10 ניוטון לקילוגרם לניוטון לגרם, פותר את זה ואז ממיר, או שאני אלך לדרך אחרת, שנגיד גם אותה אפשר, שוב יש פה מלא דרכים, אמרתי בהתחלה, זה להמיר את כולם לשפה של מה שקראנו בכיתה אותיות גדולות. אותיות גדולות זה כאלה שיובילו אותי בסוף לניוטון למטר רבוע. אז במקום 3 גרם לסמ"ק, מי שזוכר בכיתה ז', מה עשינו? כפלנו פי 1000. ולכן אני מקבל פה 300 קילוגרם למ"ק. 14 סנטימטר, אני יודע להמיר אותו למטר, זה 0.14 מטר. ו10 ניוטון לקילוגרם הוא טוב לי. ועכשיו בעצם אני רואה שאת זה אני מצמצם עם זה, ואת זה אני מצמצם עם זה, וקיבלתי בעצם ניוטון למטר רבוע, שזה בדיוק מה שרציתי. ולכן P שווה ל-3000 כפול 0.14 כפול 10, וזה שווה 3000 כפול 0.14 כפול 10, 4200 פסקל. אז כל אחד שיקח איזה דרך שהוא רוצה. בסוף מה שחשוב זה שתגיעו לתשובה הנכונה, ולא משנה באיזה דרך תלכו, אתם תגיעו לאותה תשובה. בסוף אתם תצטרכו להגיע ל-4200 פסקל. גם אם הייתי ממיר למעלה, והייתי עושה 3 כפול 14, אז אתם רואים שזה כאילו פה היה איזשהו פקטור של 10, ופה היה פקטור של 1000, אבל הייתי צריך לחלק את הגרם ב-1000, אוקיי? ואחר כך להמיר את זה מקילוגרם, מניוטון לסנטימטר רבוע לניוטון למטר. כל אחד שיעשה בשיטה שבא לו. פה נתתי לכם 2 אופציות. אחלה. ביי.